רועי וגם למרינה, אנחנו חוזרים אל אלון. ואל הפינה הכחולה יעלה מידן משולם. אנחנו חוזרים אל הקרב הבא, מידן משולם. משקל 80 קילוגרם, מגיע מהטים של מורדי גלם. כן, טים מורדי גלם, מידן משולם לוחם מאוד טכני, חזק מאוד גם, אני אגיד לך עוד פעם, תראה את הרגליים שלו, רגליים של לוחם מואי-טאי מערבי אמיתי. מורדי גלם ובני קוגן מלווים את מידן משולם. כן, אבל מידן היום מקבל לעצמו אתגר לא קל בכלל. אנחנו עוד נדבר על היריב שלו. אתגר מפריד אפילו. אני אומר שגם מידן משולם ראה כנראה את הקרב הקודם של היריב שלו. אני בטוח, ואני גם בטוח שמידן משולם בדוג פייט. אנחנו כולנו זוכרים את הקרב הזה, אבל אני גם בטוח שמידן משולם לא מפחד אפילו קצת, כי אתה יודע, מדובר כאן בלוחם מקצוען, באמת לוחם מקצוען, זה לא סתם. ואל הפינה האדומה יעלה שמעון גוש. אל הפינה האדומה יעלה ויבוא שמעון גוש. תשמע, יש לו נוקאוט פאוור בידיים לשמעון גוש, שהיית תמיד רוצה אותו בצד שלך ולא בצד שמולך. א', אני מסכים איתך לחלוטין, אני בכלל לא הייתי רוצה שום נוקאוט פאוור בצד שמולי אף פעם, אבל אני יכול להגיד לך עוד משהו על שמעון גוש. עד כה, אני חלילה לא מזלזל, הוא הראה את הנוקאוט פאוור שלו בקרבות MMA עם הכפפה הדקה. השאלה אם הוא יוכל להמיר את זה לקרבות אגרוף תאילנדי שבהם הוא מקצועי פחות, יש לו יותר רקורד של קרבות MMA מקרבות אגרוף תאילנדי, בייחוד מול יריב כמו מידן משולם שמחזיק כבר ב6 ניצחונות של קיקבוקס. מושי קידר מוביל עכשיו את הרכבת הזאת של האנטוראז'. הנה הוא שמעון גוש, נכנס גם הוא אל הזירה, מגיע מטים פרנקו פריינטה, לחימה משולבת תל אביב. מיד שהוא ייכנס לתוך הזירה אנחנו נוכל לראות את ה-tail of the tape, את הנתונים של שני הלוחמים האלה, כדי לעמוד קצת יותר על המאזן של השניים. אולי נראה את הנתונים עכשיו. כן, הנה זה מגיע, שמעון גוש בצד ימין, בן 31, בוגר ב10 שנים ממידן משולם, קל ממנו ב7 קילוגרם, נמוך ממנו ב5 או ב4 סנטימטר ליתר דיוק, אבל מביא, כמו שאמרנו, נוקאוט פאוור. זו שאלה מסקרנת, האם באמת הנוקאוט פאוור הזה יעבור גם דרך הכפפה הפעם, ולא כמו רק בכפפות הקודמות. דרך ה10 אונס ולא ה4 אונס או ה6 אונס של ה-MMA. אוקיי, אז זה הזמן ללכת אל הזירה, אל אלון בדות ואל האחרזה. גבירותיי ורבותיי, נלחם מהפינה הכחולה, מטים גלם, 182 סנטימטרים גובהו, 80 קילוגרם משקלו, מידן משולם. ויריבו מהפינה האדומה, מטים פרנקו פריינטה, לחימה משולבת תל אביב, 178 סנטימטרים גובהו, 73 קילוגרם משקלו, שמעון גוש. ואת האקשן בזירה ינהל שי אופיר. שי אופיר שופט הזירה בקרב הזה, וגם כאן אנחנו הולכים לקרב של 5 סיבובים בני 2 דקות כל אחד מהם. הנה הוא שמעון גוש והכפפות האדומות, מגן השיניים הוא מראה לשי אופיר, נמצא במקום, בפה, מידן משולם עם הכפפות הכחולות, דגשים אחרונים. שמעון גוש בנוי כמו מרכבה 3. תראה את החיוך הזה, הוא מת כבר להתחיל את הקרב. אני לא יודע איפה אתה ראית חיוך, אני ראיתי משהו אחר, אבל בסדר. סוג של חיוך. מידן משולם בעצמו מגיע עם המון ניסיון, או הרבה ניסיון, מגיע גם מרחוק בשביל להילחם את הקרב הזה, בשביל לנצח אותו. במידה הרבה יותר מסורתית. הוא ינסה לתזמן את שמעון, ואני מניח ששמעון ינסה לעבוד על הכוח שלו. שמעון באמת יכול לנצח קרב בכל רגע נתון עם מכה אחת. מידן הרבה יותר טכני, אבל בחור חזק בעצמו. הנה הוא מנסה את האפרקאט שמחטיאה שם את מידן משולם. כן, ומידן, אם ללמוד מהכמה שניות שעברו עד כה, מידן פשוט כששימון נכנס ומנסה להיכנס, מידן סוגר את עצמו. סוגר את עצמו לחלוטין. הנה, עוד פעם, מרים את המרפקים גבוה, סוגר את הראש, לא מתעסק בכלל, לא מנסה להתחמק.
העיקר לא לספוג איזה משהו חזק וישר לצאת החוצה בתגובה. במקרה הזה זה לואו קיק. טוב, אני כבר יכול לבשר לך שזה לא יהיה נוקאוט כמו בקרב הקודם של שמעון גוש. אז זה קרה תוך 9 שניות, את המחסום הזה מידן משולם עבר. דקה אחת נותרה לסוף הסיבוב הראשון. והנה הכוח האדיר הזה של שמעון, הוא מתפרץ פנימה. מידן ינסה כנראה לעייף אותו, לתת לו קצת להוציא אנרגיה. זה חלק מהעניין, אנחנו לא מכירים את שמעון גוש בקרבות האחרונים שלו מעבר לשניות הראשונות. תמיד זה נגמר גם באותו קרב שהיה בדוג פייט וגם בדזרט קומבט. ראינו אותו מגיע לסיבוב השני, ואז מנצח בגיליוטינה. בשנייה אחת, נכון. אנחנו לא מכירים אותו בסיבובים רחוקים. והקרב הזה נקפא ל5 סיבובים של 2 דקות כל אחת. מכה מעולה לגוף מצידו של שמעון, ועכשיו מכה לאוזן באותו צד. מידן ציפה כנראה לחטוף עוד מכה בגוף לאותו צד, חטף לאוזן ועכשיו חוטף אחד לאף, ועכשיו הוא כבר לא כל כך מגיב, ואותם סוגר את עצמו אבל לא מגיב, חוטף כמה סנוקרות. אני רואה את המכות של שמעון גוש, הן יוצאות כמו תחנת רוח, אתה יודע, אחת אחרי השנייה. עם כל הלב. עם כל הלב, אבל מידן יצטרך לתפוס אותו באמצע עם מכה קצרה. אתה השלמת את המשפט, רציתי רק לומר בעצמי שבסופו של דבר התכליתיות היא לא הייתה שם לגמרי, כי מידן סגור מצוין. מידן סגור מצוין, אבל מידן רק סוגר את עצמו. הוא לא תופס את המכה הארוכה של שמעון באמצע עם מכה קצרה משלו שמגיעה דרך המרכז. וזה חלק מהסוד של המואי טאי, שבאים אליך מהצד, אתה מגיע מהמרכז, זה לוקח פחות זמן. אז הנה ראית פה את הטכניקה שלו, זה מתחיל בלואו קיק, זה עובר עליי 1-2 ועכשיו הוא יוצא 1, 2, 3. כן, וכששימון כן פוגע עם המכות הגדולות האלה, הוא מכיב. אז אני מבין למה מידן רוצה לסגור את עצמו, כי זה לא נעים לחטוף את המכות האלה, אבל אנחנו מדברים על זה כל הערב. כל שאתה תהיה סגור יותר, בשלב מסוים היריב שלך ירשה לעצמו לעבוד. רוצה לתקן מעט את מה שאמרתי קודם, כי בהילוך החוזר ראינו כאן מכה 1 או 2 של שמעון שכן נכנסו יפה מאוד פנימה, לפחות באמצע הוא מצא את הדרך בין הידיים של מידן משולם. הייתה בדי שוט אחד טובה ומיד אחרי המכה באותו צד כן. לאוזן. הוא עובד מהר מאוד בידיים, מהר מאוד. כן, המאמן של מידן, מורדי גלם, ראה כבר קרבות שנפתחו לא בדיוק לפי התוכנית, ואני בטוח שהיה לו מה להגיד למידן. שי אופיר, אני מבין את האינסטינקט של שמעון, הוא רגיל מה-MMA. כן, לרוץ, לשחרר אחר הטרף, אבל זהו קרב מואי טאי עם שופט שייכנס באמצע כשיקרה מצב כזה. מידן משולם עכשיו בצרה, מידן משולם עכשיו בצרה, הוא רק מסתגר ושמעון גוש יוצא להתקפה גדולה, הוא שורד את העניין הזה. שמעון עוצר את עצמו וחוטף קטנה על הסנטר. הנה, זה התשובה של שמעון גוש, זה לא משפיע עליי, זה לא משחק. המכות שלך, זה מה שהוא אומר למידן משולם. כן, שמעון עוד פעם עם המכנסיים המסורתיים של ה-MMA ולא של האיגוף תאילנדי. מידן עם מכנסי גוף תאילנדי שכתוב להם מורדי על שם המאמן שלו, וכאן מידן צריך להיזהר כי שמעון פשוט שולט בו עם יד שמאל. בדיוק, כי הוא היה מפרק שם את ההגנה הזאת של שתי הידיים שלו, זה יכול היה להיגמר רע מאוד. הנה השמאלית הזאת שכן מגיעה לאזור האוזן של מידן משולם. מידן חייב להתחיל לתזמן את שמעון ולא סתם לזרוק את הג'בים האלה קדימה. הג'בים האלה אין בהם כלום. לא רק שאין בהם כלום, שמעון יכול לתזמן אותן, לחכות שהג'ב יתחיל לחזור ולהכות בקרוס חזקה. יש שם פציעה וכרגע לוקחים פסק זמן. יש שם פציעה קטנה ברגל של שמעון גוש, מתח קטן. זה לא משהו שצריך להשפיע על המשך הקרב. לא, בוודאי שלא. בוודאי שלא. איציק פרנקו כבר מטפל ברגל של החניך שלו. שמע, מעולם לא האמנתי שווזלין יודע לעשות נפלאות כל כך. 1001 שימושים, בועז. בתחום הפציעות אני מדבר. בכל מיני תחומים. בוא נראה בהילוך חוזר כאן עוד משהו מתוך הסיבוב הזה. בוא נראה אם רואים כאן את הבעיטה. אני לא זיהיתי את הבעיטה שגרמה לה... אני חושב שגם שמעון לא זיהה אותו. עכשיו שם לב כשהשופט יצר אותו, להזהיר אותו על תפיסת הראש הזאת.
יותר נכון על הורדת הראש הזאת. אוקיי, השעון כמובן נעצר, שמעון גוש חוזר, מרים את הידיים, אומר, אני כאן חברים, ובמיוחד